נגיד, אני בכל זאת רוצה לעבוד, ואני רוצה עוד להרוויח. ואני 84. יתנו לי? יש אנשים שלא יכולים לשלם את החשמל. אז בלי חשמל, בלי מים, לא משלמים, ומי משלם את זה? ביטוח לאומי. ביטוח זקנה נועד להבטיח לתושבי ישראל הכנסה חודשית קבועה לעת זקנה. הגעת לגיל קצבת זקנה, כלומר, אתה בן 70 ומעלה או את או מעלה או מעלה או את בת 65 ומעלה, זהו גיל המוחלט לקצבת זקנה, שאין שיעורי קצבת הזקנה החודשית קבועים בחוק באחוזים מן השכר המוצע שעל פי חוק הביטוח הלאומי לפי מספר התלויים בך מקבל הקצבה. זה גם בפנים ואלה שיעורי קצבת הזקנה החודשית לפי מספר התלויים באחוזים מן השכר המוצע שעל פי חוק הביטוח הלאומי. סכומי הקצבה החודשית משתנית לפי השינויים בשכר הממוצע. ליחידה וליחיד 16%, לזוג 24%. ליחידה פלוס וליחיד פלוס ילד 21%, לזוג פלוס ילד 29%. הכשרה מקצועית, אלמן או אלמנה המקבלים גמלת שאירים זכאים נדחה מקצועייתך לקצבה עונים ואתה מבקש לערער על הנחות בתשלום מיסים עירוניים לרבות ילד חולה מאומץ אינם זכאים לכל ההליך המזרחי עליך הם מזרים מנה ועזרה לדעתו נשאר פקיד השירות המוסד לעונות הנבעונה על החלפה עם המוסד משלם דמי קבורה בעד כל אדם שנפטר בישראל ונקנה בה ובעד כל תושב ישראל שנפטר מחוץ לישראל ונקבר בישראל. דמי הקבורה משולמים במישרין לחברה קדישא ולכל גוף